חיילי צה"ל הפליאו במכות שלהם באויב, הפליאו, הם היו יוצאים מהכלל. אבל הדרג המדיני לא נתן להם את ההנחיה להשלים את המלאכה. אנחנו, בממשלה בראשות הליכוד, נצטרך לעשות זאת, כי לאורך זמן ישראל אינה יכולה להשלים עם בסיס טרור איראני של החמאס. ציפי לבני וממשלת קדימה עצרו את צה"ל לפני השלמת המלאכה. אז אני רוצה להגיד כאן ועכשיו, אנחנו לא נעצור את צה"ל, אנחנו נשלים את המלאכה, אנחנו נמוטט את שלטון הטרור של החמאס. אנחנו נמוטט את שלטון הטרור של החמאס. אנחנו לא נעצור את צה"ל. אנחנו נמוטט את שלטון הטרור של החמאס. אנחנו לא נעצור את צה"ל. כי לאורך זמן ישראל אינה יכולה להשלים עם בסיס טרור איראני של החמאס. אנחנו לא נעצור את צה"ל. לא נעצור את צה"ל. אנחנו נמוטט את שלטון הטרור של החמאס. חיילי צה"ל הפליאו במכות שלהם באויב. אנחנו נמוטט את שלטון הטרור של החמאס. חיילי צה"ל הפליאו במכות שלהם באויב. כי לאורך זמן ישראל אינה יכולה להשלים עם בסיס טרור איראני של החמאס. אנחנו לא נעצור את צה"ל. לא נעצור את צה"ל. ציפי לבני וממשלת קדימה עצרו את צה"ל לפני השלמת המלאכה. אז אני רוצה להגיד כאן ועכשיו, אנחנו לא נעצור את צה"ל, אנחנו נשלים את המלאכה, אנחנו נמוטט את שלטון הטרור של החמאס.